הנה שיר פלד, אפרופו ערבים, היא המסתערבת הראשונה בתולדות צה"ל. מג"בניקית, אהלן. היי. מה נשמע? בסדר גמור. כמה זמן את כבר לא מסתערבת? כמה זמן? קרוב ל-20 שנה. 20 שנה? 20 שנה איך שהזמן טס. וואו, היית ראשונה. נכון. צעירה. תודה, כבר היה שווה לבוא. נכון. מה עשית, נגיד, דוגמה? את רוב הדברים כדאי שאני לא אספר, כי אני אצטרך פשוט להרוג אותך, אבל עשיתי הרבה פעולות, שירתתי בתקופת האינתיפאדה השנייה, שהייתה תקופה מטורפת בפני עצמה, וזה ממש להיכנס לעומק השטח, לתוך שטח עוין, תחת מסווה, בתוך דמויות, עם סיפורי כיסוי, ועדיין להיות לוחמים ברגע האמת לחשוף את עצמנו, את הזהות האמיתית, ותמיד בעצם לצאת ללחימה, חתירה למגע, בכל פעם. הרגת אנשים? זו שאלה שאני לא עונה עליה, ואני אשאל אותך אם היה יושב כאן גבר, כן. האם היית שואל אותו? בוודאי שכן. זה מעניין. אבל זאת שאלה שאני... זו שאלה שאני נוהג לשאול אותה, אגב. כן. זה מעניין אותי. נכון. איך זה משנה את נפשו של האדם פשוט. אני יכולה להגיד לך שיש הרבה דברים שאני שומרת על עצמי מפניהם, בגלל שאני פוסט-טראומטית, אני נלחת צה"ל, ויש שאלות שמבחינתי הם טריגר לא קטן. אוקיי, סליחה ששאלתי. לא, זה בסדר. אבל אני אשמור את התשובה לעצמי. בסדר גמור. הפוסט-טראומה זה באמת מפרק אחד של פאודה שפתאום ראית והקפיץ אצלך פלאשים? הפוסט-טראומה תמיד הייתה. כן. אבל באמת היה צריך את המראה הזו, יותר ממראה פיזית, מראה לתוך הנפש שלי, שתאיר חזרה את השירות ותאיר חזרה דברים שפתאום ככה עולים למודעות. וכן, זה בהחלט הספיק. תגידי, מדברים על זה שהמלחמה הזאת הוכיחה שצריך לשים סוף לוויכוח הזה של האם נשים יכולות להיות קרביות או לא. את, לפני 20 שנה, כשהיית מסתערבת הראשונה, הרגשת את הספקנות? הרגשת את המבטים האלה? ועוד איך, כן? ועוד איך. אני תמיד אומרת, היום אני מקדישה את החיים שלי לזה, בעצם לדבר על הקרב הכפול. אחד, כלוחמת בשטח, בסוף הייתי מג"בניקית מורעלת שלא חשבה שהיא תגיע ליחידת המסתערבים, רציתי להיות לוחמת במג"ב. ותמיד היה את הקרב לצד הלוחמים בשטח, כתף על כתף, אבל גם בעצם את הקרב על מי שאני, על הזהות שלי, על השאלה אם אני בכלל צריכה להיות שם, וזה באמת דיון מאוד מאוד סוער, כבר כמעט 30 שנה מאז בג"ץ על ישראל. במיוחד עכשיו, אחרי זוועות ה-7 באוקטובר, כשראינו מה האנשים האלה מסוגלים לעשות לנשים, אז השאלה עולה בכל זאת מזווית אחרת, לא ממקום המסוגלות. הבנו, יש מסוגלות מוחלטת, יש גבורה מטורפת, מהכיוון הזה של פגיעה בנשים, שהוא זעזע במיוחד. תראה, אני יכולה להגיד לך כמה דברים על זה. אני מפרידה בין נשים ששירתו בצבא, והיו תומכות לחימה ולוחמות, לבין, למשל, כל מה שקרה בנובה. לצערנו הרב, אני גם חלק מקהילת המסיבות, ככה שזה באופן אישי אפילו מעציב אותי יותר. גם לנו כנשים, בסוף יש שיקול דעת, בדיוק כמו לגבר, שבוחר ורוצה ללכת לקרבי, גם לנו. אני יכולה להגיד לך שגברים עוברים לא פחות בשבי, וסוגיית האונס היא טקטיקת לחימה בפני עצמה, ויש הרבה גם מה להגיד על זה, אבל בסוף גם לי יש את שיקול הדעת, ולא הייתי רוצה שיחליטו בשבילי, שיחליטו בשביל נשים אחרות. מה דחף אותך להיות קרבית? גדלתי בתקופת האינתיפאדה השנייה בירושלים, הייתי ממש קרובה לא להיות פה היום, הייתי קרובה למחבל מתאבד שהתפוצץ, ממש מאחורי האוטובוס שהייתי עליו, והדבר הזה פשוט שינה את כל התפיסת עולם שלי. אני בכלל רציתי להיות שחקנית, למדתי בתיכון לאומנויות בירושלים, וככה התגלגלתי, להיות קרבית, ולהגיע ליחידת המסתערבים. את מעודדת נשים ללכת לקרבי? אני מעודדת מי שרוצה. אני לא באופן כללי דוחפת נשים, אני באה במגע כל הזמן עם נערות. זה חלק מהעבודה שלי, להרצות בפני נערות, ולהכין אותם לשירות משמעותי. אני לא דוחפת בכללי נשים ללכת לקרבי, מי שכן רוצה, אני אהיה שם בשבילה. מה למדנו מהמלחמה הזאת על מקום האישה בקרב? למדנו שקודם כל אין יותר תיאוריות, יש מציאות מאוד מאוד ברורה, יש כאן גיבורות מלחמה, אנחנו יודעות ומסוגלות לתפקד בזמן אמת, בזמן לחימה,
כמו גברים. אפילו לא נגיד כמו גברים, כי זה מונח שהוא לא נכון מבחינתי. מה שכן צריך זה ללמוד לשלב נכון יותר. זאת אומרת, לא רק, אוקיי, פתחנו את היחידה הזו והזו, באמת לעשות שילוב כמו שצריך, ולא בידול ולא להפריד הצידה, וכבר לפני הצבא, בגיל מאוד מאוד צעיר, להכין גם את הנערות וגם את הנערים לאיך חיים כאלה באמת אמיתיים משולבים, נראים אחד לצד השני. ואת היום מרצה ופעילה בנושא חוסן מנטלי ופוסט-טראומה, שמה זה אומר? זה אומר שאחרי המלחמה הזאת יהיה יום אחרי, ויהיו את הגיבורים של היום אחרי, ואנחנו לא רוצים לראות פה עוד איציק סעידיאן, ואנחנו לא רוצים לראות פה אנשים שמפרק בפאודה או מטריקת דלת מתעורר להם טריגר, ושולח אותם לחיים אחרים לגמרי. אלפים חדשים, אלפים בכל הגילאים, אלפים. זה נכון, ואנחנו כחברה, כמדינה חייבים להיות מוכנים. אני לא יודע אם ראיתם את הכתבה של גדעון אוקו, כתבה מדהימה בעיניי שהייתה באולפן שישי, הוא ראיין את הילדים מבארי. ואתה מסתכל על הילדים האלה, כל אחד מהם מספר מה עבר עליו, ואתה אומר, מה יהיה? מה יהיה? אני אגיד לך מה צריך להיות, אני לא יודע אם, בעניין של הפסיכולוגים. אני, קודם כל, מילה על לימודי פסיכולוגיה, לא יודע אם אתה יודע, זה עובד, רוב מה שלומדים בלימודי פסיכולוגיה זה סטטיסטיקה. כדי להיות חוקרים פסיכולוגיים. לא לומדים טיפול, נגיד, בפוסט-טראומה, אולי שיעור או שניים. נדמה לי שעכשיו, לאור המציאות החדשה שכולנו הולכים לחיות בה. זה נושא חדש. צריך להכשיר פה כמויות אדירות של מטפלים, של דרכי טיפול. ולא בדיוק דרכי טיפול. זה בדיוק העניין, זה דבר שהוא הרבה יותר הוליסטי והרבה יותר רחב ממה שאנחנו מכירים עד היום. בוודאי. זאת הדרך. צריך לרפא חברה. בוודאי. זה בדיוק העניין. את חושבת שהחברה הישראלית תעמוד במשימה הזאת? יש פה רבים וטובים, אני גאה להגיד שיש לי את הזכות להיות חלק מאנשים שיוזמים פרויקטים ומביאים טיפולים חדשים בנושא הפוסט-טראומה. זה משהו שאני גם מרצה עליו ומלמדת אותו. אני חושבת שיש לנו את המסוגלות, אבל צריך לשים על זה דגש וצריך לתת לזה את התשומת לב ולאמץ את הדברים החדשים, לא להישאר מקובעים על טיפולים ישנים יותר, שככה זה מטפל על בן אדם אחד ואין מספיק לכולם. צריך לפתוח את הראש ולשים על זה דגש. מה, הפטריות הזה היה למיניהם, כל מיני כאלה? לא בהכרח, אתה יודע, כל אחד ומה שטוב לו, אבל אפילו ריצה או יוגה, או כל דבר שמחזיר לי את השליטה. כי בסוף, אנחנו מדברים על זה נורא יפה כפציעה שקופה, בסוף זו פגיעה מוחית. המוח שלי חוות בצורה מסוימת, ובמאוד בקלות בן אדם כזה יכול לאבד שליטה, וזו תחושה מאוד מאוד קשה, שמלווה גם בהרבה רגשות אשם. ואנחנו אגב נמצאים פעם ראשונה לדעתי מול הרבה אנשים שהיו במסיבה, בהיי מכל מיני סוגים שנחתך להם על ידי האירוע הזה, ושם יש חיווט מחדש של המוח, באופן שהוא טרם נחקר לדעתי. נכון, שכנראה אף אחד מאיתנו גם לא מבין. כן, וקוראים שם דברים, אנחנו רואים מה קורה אגב לחלק מהאנשים שהיו במסיבה, לא מדברים על זה וטוב שכך, אבל יש שם כמות... אנחנו נראה פוסט-טראומה מכל הסוגים ומכל ה... נכון. יש התאבדויות ממש. שזה גם קורה לא מעט. ממש. ואנחנו, באמת, אני רוצה להגיד, זה מאוד חשוב גם, אנחנו צריכים להיות מוכנים לזה עכשיו, לא עוד חודשיים ולא עוד חצי שנה, מעכשיו... בינתיים מבקשים מהפסיכולוגים להתנדב. בסדר, ואנחנו נעשה פרויקטים וניזום ונעשה כל מה שאפשר. שיר פלד, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. הנה עידן אלתרמן.